ב-31 לאוגוסט 1947 פורסמה תוכנית החלוקה לארץ ישראל. בעוד שהציבור היהודי קיבל אותה בחיבוק, הרוב הערבי פתח בלחימה כוללת כנגד היישוב היהודי. האיורים היו חלק מרכזי בהקמת המדינה וקביעת גבולותיה. ערב טוב לדוקטור אורי מילשטיין, היסטוריון ותיאורטיקן צבאי ישראלי. אחר הצהריים טובים. אחר הצהריים מצוינים. רק אני אומר, תקן אותי אם אני טועה, שבעצם לפני 47, האירוע שרלוונטי לאירוע הזה, זו ועדת פיל ב-1937, נכון? ועדת פיל ב-1937, כן. שהיא קובעת מה? היא קובעת מה? שחלק קטן מארץ ישראל יקבלו היהודים, ורוב ארץ ישראל יקבלו הפלסטינים. ואז מה קורה ב-30? נגיד, אפשר להגיד שהמדינה שלנו תהיה בין חדרה לגדרה. אבל בכל מקרה, זה לא הסתייע, כי הערבים תמיד התנגדו, אז התנגדו גם הפעם, וגם היהודים לא מי יודע מה התלהבו מזה, אבל הדבר החשוב ביותר שבינתיים היטלר התקדם והתקדמה, ובשביל ליישם את זה צריך היה זמן, ואז התחילה מלחמת העולם השנייה, ולקראת מלחמת העולם השנייה הייתה ועדת פיל, זאת אומרת שוועדת פיל בעצם, לא ועדת פיל, סליחה, כן, ועדת פיל, שהיא הוועדה הזאת, היא זאת שהספר הלבן, אני רוצה להגיד, הספר הלבן של 39, הוא בעצם קבע שתוך 10 שנים תקום מדינה ערבית על כל ארץ ישראל, וליהודים יהיה רק אוטונומיה. אז יש לנו ועדת פיל ב-37, הספר הלבן ב-39, שבעצם קובע שכל שטח ארץ ישראל יהיה של הערבים, ומה משתנה בין הספר הלבן לבין תוכנית החלוקה ב-47? השואה. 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 משתנים כמה דברים. מצד אחד השואה, מצד שני, בתוך השואה, זאת אומרת, הייתה הרגשה מאוד מאוד שליהודים עשו להם עוול גדול, זאת אומרת, לא כולם כך חשבו, אבל מספיק אנשים קובעים כך חשבו, ואז היהודים צריכים אולי לקבל משהו. זה דבר אחד. דבר שני, ארצות הברית. ארצות הברית הייתה מעצמת העל, והיא הייתה זאת שקובעת. והנה, בארצות הברית, הנשיא האחרון, שזה רוזוולט, הוא נפטר, ובמקומו היה סגנו טרומן, שבסך הכל היה אישיות די אפורה. והוא מאוד רצה שבבחירות ב-1948, וצריך להדגיש, אילו הבחירות לא היו ב-48, ספק אם הייתה קמה המדינה. אז אתה אומר שבעצם תוכנית החלוקה, כפי שפורסמה ב-47, היא גם תוצר של הרצון האישי, של טרומן. לא הרצון האישי של טרומן דווקא, אלא הרצון האישי של טרומן שהיהודים יצביעו בעד הדמוקרטים ובעדו. זאת אומרת, הבעיה הייתה שהיהודים היו אז, ככה נחשבו, לשון מוזניים. ובמובן מסוים זה דומה אפילו מה שהיום בישראל בחלוקה. וכדי שהיהודים יצביעו בשבילו, הוא הלך לקראתם, לקראתנו, למרות שרוב הממשל, גם משרד החוץ וגם משרד ההגנה, היו נגד הקמת מדינה יהודית. עכשיו ישנה פה בריטניה גם, ובריטניה נשבר לה מכל העניין. והיא בעצם רצתה, היא הגיש, הייתה ועידה, ניסיון איכשהו להמשיך את המנדט בפברואר 47, לא הצליח, ואז בריטניה הודיעה שהיא מחזירה את המנדט לאום. אבל בעצם מה היא קיבתה? היא קיבתה שהיא תקבל שלטון מלא ושלטון צבאי, והיא תוכל לעשות מה שהיא רוצה. מה הייתה העמדה של בריטניה בעניין? אז שנייה, בריטניה מעבירה את ההחלטה לאום, והיא ציפתה שהיא תקבל את כל השליטה לידיה. היא תקבל את הכל, ואפילו זה היה די קרוב לזה. זה היה די קרוב לזה, תוך כדי המלחמה, ארצות הברית, אבל זה לא הפרשה של היום, נסוגה מתמיכתה בהקמת המדינה, ואז נשאלה השאלה, אם מבטלים את הכ"ט בנובמבר, ותהיה נאמנות, שזה בעצם כמו מנדט של האום, מי ינהל את העניינים? בריטניה. זאת אומרת, היה, זה היה קרוב לזה. חוץ מזה היה גם מתווך האום ברנדוט. וברנדוט, לפני שנרצח, בעצם קבע שהנגב נלקח מהיהודים, והנגב יהיה למצרים ולירדנים. ומה יקרה שם? יקימו שם בסיסים בריטים, בסיסים צבא בריטים, שהם יעזבו את מצרים. מה אנחנו באנו ואמרנו בראשית 47, בפברואר, לבריטים? אנחנו ניתן לכם בסיסים.
מה תלכו איתנו? אבל הם לא רצו ללכת איתנו, למה? בגלל הנפט. הם פחדו שכל העולם הערבי, אם ילכו איתם, אז לא יקבלו נפט, יהיה חרם נפט. אז מה השתנה? איפה הנקודה שבה הדברים השתנו לטובת תוכנית החלוקה, כפי שאנחנו מכירים אותה? ושהפתיע מאוד את כולם, וגם את היהודים, וגם את בן גוריון. כן. מה שקרה, אפשר להגיד, אולי לפחות המאמינים, זה תודעות גבוהות. וזה קרה פעם יחידה, הגדולה לפחות, בתולדות האום, שארצות הברית וברית המועצות, שאז הייתה המלחמה הקרה ביניהם, שתיהן תמכו בהקמת המדינה. אבל כל אחת מהאינטרסים שלה, כי כל אחת ראתה במדינת ישראל אחיזה באזור, לא? לא ברור כל כך אם ברית המועצות, היינו סטלין ככה ראה, אבל מה הוא רצה? הוא רצה לסלק את הבריטים מהמזרח התיכון. ובין היתר גם יש כל מיני טענות שהוא גם קיווה שזאת תהיה מין מדינה במסגרת הברית ורשה או במסגרת העולם הקומוניסטי. אבל אני לא בטוח בזה. כי גם מצד שני היה להם הרבה אינפורמציה, והאינפורמציה שלהם הייתה שבן גוריון הוא פרו-אמריקאי ולא פרו-רוסי. אבל הם רצו לסלק את הבריטים. האמריקאים לא כל כך היו מעוניינים שהבריטים יהיו פה. למה? כי הם רצו את הנפט. ובעצם היה גם מאבק כמו שיש היום, כמו שהיום, בין ארצות הברית לבין אירופה. זה לא ממש זהות אינטרסים. ואז יצא כך, עכשיו היה עוד דבר אחד, כן. היה בווין שר החוץ הבריטי. במובן מסוים, הפוך על הפוך, אנחנו חשבנו, אוי ואבוי, קודם כל היה מפלגת העבודה, ופה מי ששלט היו השמאלנים, וגם באנגליה היו השמאלנים. אגב, היו גם יהודים בבריטניה שהתנגדו לזה. חכי, בוודאי, בכל העולם היו. עד היום יש כאלה. החרדים, גם כן, לא היו ציונים, בוודאי היו נטורי קרתא. מה שאני רוצה להגיד, הפוך על הפוך, כדי להבין לעומק את ההיסטוריה, שאנחנו חשבנו שבווין, שר החוץ הבריטי, זה האויב הכי גדול שלנו. כי בבחירות בין צ'רצ'יל, זאת אומרת השמרנים, לבין השמאלנים, בעצם היינו בטוחים שצ'רצ'יל ימשיך, והוא הבטיח לויצמן שייתן לו את השזיף שבפודינג נניח. אבל מה שקרה שהשמאלנים ניצחו. ובין השמאלנים היה ראש ממשלה שלא עניין אותו ארץ ישראל, שזה אתלי, והיה שר החוץ שהשתגע, אבל אתלי כנראה היה כסיל מוחלט. בכל אופן, הוא התנהג כל כך בקיצוניות, והוא עצבן את כולם, והעיקר, הוא עצבן את האמריקאים. וכיוון שהוא ממש, אפשר להגיד, רב עם האמריקאים, אז כדווקא, אם אפשר לומר, עשו נגדו. אבל שנייה, מתי ביישוב היהודים מקבלים את ההודעה, ולמה הם מופתעים? לא, קודם כל הם לא היו בטוחים, וגם הבריטים אמרו להם, תדעו לכם, אנחנו יותר טובים מהאום. איתנו יש לכם קשרים טובים, אבל אם תלכו לאום, אז לערבים יש איזה כמה מדינות, וכולם רודפים אחריהם. למרות שאני גם קראתי כמה טקסטים שאומרים שהבריטים התכוונו להעביר את המפתחות של המוסדות לערבים. של איזה מוסדות? מוסדות שיש להם אחיזה ושליטה על ניהול המדינה. לא, לא, לא. זה יותר מורכב. קודם כל הייתה חלוקה, והחלוקה הייתה בין יהודים לבין ערבים. אנחנו פחדנו שאת הבסיסים שלהם ואת המשטרות שלהם ייתנו לערבים, אבל הפחד הזה היה פחד שווא. מה שעניין, קודם כל, יש היום בעיה שמדברים עליה של שליטה או ממשל, אותו דבר באנגליה באותה תקופה. מצד אחד, בווין יחד עם הבריגדיר קלינטון באמת ניסו לגייס את הערבים אפילו נגדנו. אתלי לא התעניין. אבל מה שקרה זה הצבא הבריטי. והצבא הבריטי רצה לסגת מארץ ישראל בצורה מסודרת, בניגוד לצורה שאנחנו נסוגונו מלבנון. ואז למשל נתקח דוגמה, דוגמה הכי דרמטית. המקום שנחשב הכי חשוב מבחינה אסטרטגית היה חיפה. הנמל, התעשייה כמה שהייתה אז וכו'. והנה הגנרל סטוקוול, שהוא היה מפקד צפון הארץ, הוא נתן לנו את חיפה במתנה. וזה היה, אם אפשר לומר, סקנדל גדול בלונדון. עכשיו, למה הוא נתן לנו במתנה? כי הם רצו לסגת באופן מסודר. שנייה, שנייה, שנייה. הוא נתן לנו את נמל חיפה או את, את חיפה? כל חיפה? את כל חיפה. במתנה. על דעת עצמו. כן. עכשיו, למה הוא עשה? קודם כל הוא גנרל זה. הוא היה מפקד כל צפון הארץ, והוא רצה
דרך חיפה העבירו את כל הציוד, את כל הנשק, את כל האמצעים. והוא רצה לסגת ולהוציא את הכל באופן מסודר. עשה חשבון. מי יותר חזק, היהודים או ערבים? הגיע למסקנה שהיהודים יותר חזקים. אם היהודים יותר חזקים, אז הם אלה שיבטיחו שאנחנו באופן מסודר נוציא את הדברים שלנו, ונתן לנו את חיפה. וזה היה... זה לא כה היה בעדנו, זה היה כי הוא רצה שהם לשמור על עצמו. שמעי, אף אחד לא בעדנו, אלא לכולם יש אינטרסים. אני מנסה לחפש, אתה יודע, למצוא... שמעי, ניקח למשל, עד מלחמת ששת הימים, ארצות הברית היה עיינה ידידה שלנו. מה קרה אחרי ששת הימים? פתאום התברר לנו שאנחנו מבחינה צבאית כוח רציני, אז האינטרסים שלהם היה להשתמש בנו, ובאמת השתמשו בנו בין היתר, לקיים את מדינת ירדן. כל סיפור מדינת ירדן זה פרויקט ישראלי בכלל. מתי מבינים בישראל שהערבים לא מקבלים את התוכנית והולכים לפתוח במלחמה? תראי, עד היום לא מבינים. עד היום את הערבים הישראלים לא מבינים. זאת בעיה, אלה שבאו מפולניה ומרוסיה לא מבינים את העניין. הערבים מראש הודיעו שאנחנו בשום אופן לא נסכים. אמרו נסתדר ומהלך פוליטי ונדבר. עכשיו, היו כאלה שאם הערבים דיברו מאחורי הקלעים, אז דיברו וקיבלו כיבוד והכל כמו שערבים עושים. אבל בפועל, מראש היה ברור שהם לא יסכימו. ומראש היה ברור. עכשיו, בן גוריון כבר ב-1945, משנתיים קודם, נסע לארצות הברית, ריכז 12 היהודים הכי עשירים והציונים, לא האנטי-ציונים, ואמר להם, הולכת להסתיים מלחמת העולם השנייה, אני הייתי רוצה שתקנו בתי חרושת לנשק ונביא אותם ארצה. ואכן זה מה שהיה. ושימי לב, בחודש פברואר, אפריל, חודש וחצי לפני הקמת המדינה, כבר ייצרנו 64,000 תת מקלעים, שזה מספר אדיר. אני שאלה אחרונה ממש בקצרה, אם היית שואל היום את חברי הוועדה, חברת אונסקו, שהחליטה על התוכנית, כן. הם היו מרוצים מהדרך שבה כיום הארץ מתנהלת? תשמעי, כל המדינות האלה, למשל אחת החברות באונסקופ, זה הייתה איראן. אז עכשיו לשאול אותך אם איראן מרוצה או לא מרוצה, עוד פעם הפוך על הפוך, מאוד מרוצה. למה היא מאוד מרוצה? כי הבעיה העיקרית של איראן זה לא מדינת ישראל. הבעיה העיקרית של איראן זה הסונים, והם רוצים שישראל תריב עם הסורים ותילחם איתם, כדי שלא הסונים לא יעשו מה שעשו העיראקים כשפלשו אליהם. זאת אומרת, בין היתר, אם ניקח את איראן, עכשיו ניקח למשל עוד חברה, הודו. אנחנו נגיע, נצטרך לצערי להגיע להודו בהזדמנות אחרת. דוקטור אורי מילשטיין, היסטוריון ותיאורטיקן צבאי ישראלי, תודה רבה לך.